בגדול, כל רכב היום שכבר עשה את 40,000 קילומטר, אם זה בנזין, אם זה דיזל, היברידי, צריך ניקוי פיח. ולמה צריך? כל רכב צובר פיח, עם הקילומטרים, עם הזמן. הדלק שאנחנו ממלאים הוא לא 100% דלק נקי ומזוקק. והנסיעות שגם נוסעים בעיר עצמם, הן גורמות לפיח. עצירה, נסיעה, מצטבר הפיח. הפיח מתחיל להצטבר מהמצערת, עובר למזריקים, עובר לסעפת, לאינג'קטורים, דרך הטורבו, וכל הפיח למעשה אמור לצאת מהאקזוס. עכשיו, ברגע שמצטבר הפיח, יותר מדי פיח, הוא נתפס בממיר קטליטי. ברגע שנתפס בממיר קטליטי הרבה פיח, הוא כבר לא יוצא משם. ואז זה כבר התקלה, אי אפשר לפתור אותה. למה כבר הממיר קטליטי סתום, ואז צריך להחליף אותו באלפי שקלים. הניקוי פיח למנוע, שגם הוא נצרך וגם הוא מועיל לרכב עצמו, לעשות לו כל שנה טיפול. 40,000 קילומטר, להתחיל לעשות ניקוי פיח, ופעם בשנה זה כמו טיפול תקופתי ומועיל. והתוצאות שהוא נותן, הוא מנקה את כל הפיח במצערת, בסעפת, במזרקים, באינג'קטורים, מהממיר קטליטי, והכל יוצא דרך האקזוס. הרכב חוזר לחיים, חוזר לנשימה שלו. הוא נוסע כמו שצריך, מגיב כמו שצריך, פחות רעידות, פחות רעשים, פחות זיהום אוויר, חיסכון בדלק, ממש האוטו חוזר לחיים.